הדבר הראשון זה להיזהר בענייני קדושה, כל ענייני הזהירות בקדושה וצניעות, בין לגברים בין לנשים. עניין טהרת המשפחה, הזהירות מלהיכשל באיסור נידה, זה שמירה גדולה מאוד. כתוב בזוהר בפרשת שמות, איסור נידה זה מהדברים שהכי מסלקים שכינה מעם ישראל. אז כתוב בזוהר בפרשת שמות שיש ג' עבירות שהן הכי מסלקות שכינה. האחת איסור נידה, והעבירה השנייה איסור של גויה. אסור ליהודים להיכשל עם גויות או יהודיות עם גויים, חס וחלילה, זה עבירה חמורה מאוד, זה מסלק שכינה. והעבירה האחרונה, אומר שם הזוהר, הפלות, חס וחלילה הם עושים הפלה על עובר, זה מסלק שכינה מעם ישראל. רחמנא ליצלן, מוריי ורבותיי, עשרות אלפי ילדים נהרגים כל שנה פה במדינה על ידי הפלות. כל מי שמבין קצת ברפואה, על אחת כמה וכמה מי שמבין בקבלה יודע, העובר הובלד לכל דבר, יש בו נשמה, יש בו חיות. רופאים בכירים ביותר בארצות הברית שאומרים זה ממש בן אדם חי לכל דבר. זה נורא והיום, זה נורא והיום. איך מסוגלים הורים לרצוח את הילד שלהם? אני רוצה לדון אותם לקו זכות שהם לא יודעים שהעובר זה נשמה לכל דבר. זה מישהו, זה בן אדם. צריך לברוח מהאיסור הזה כבורח מפני האש.